נידה דף טס, השיעור מתחיל בדף חס עמד בייז, 8 שורות אחרונות במובעה מהמשנה מעוברס משאיבודה ובורו. כתוב במשנה שזה אחת מהנושים המסולוק או הסדומים שדי יושייתו מעוברס, ממתי נקראת מעוברס משאיבודה ובורו. וכמו הקורס האובר, סומחוס אימר משום רבי מאיר, שלושו חודשים מאז תחילת האיבו. ואף על פי שאין ראי לדובו מפסוק, זיכה לדובו יש. שנמר נמר בתומר ויהי כמשלוש חודשים וגוימר נמר ליהודו הנה הורו לזנונים. שואלת הגימורה, זיכה לדובו? זה רק זיכה? קרוקסי וראיו גדולי מפורש בפוסיק ששלוש חודשים ראו שמעוברס. מתרצת הגימורה, למה זה רק זיכה? משום דהי כדיולדו לטס ויהי כדיולדו לשיבו. יש שתי מסלולי הריון, כך רואים בגימורה בכמה מקומות. יש מעוברת שמעוברת 7 חודשים ואז היא יולדת, ויש מעוברת שמעוברת 9 חודשים ואז היא יולדת. הפסוק של תומו מדבר בלידה רגילה, תומו ילדה ב9 חודשים מסתומה. אפשר להגיד שהקורס האובר שהיה ב3 חודשים, כאז היה שליש האיבו. זאת אומרת שתמיד הזמן הוא בשליש. זאת שמעוברת ויולדת לתישו, אז הקורס האובר ב3 חודשים. זאת שיולדת לשיבו, הקורס האובר בשליש משבע. שליש משבע זאת אומרת חודשיים ושליש חודש. לכן אין לי ראיה מפורשת מהפוסיק למה שהמשנה באמת אומרת, שתמיד הקורס האובר היא 3 חודשים, גם בכזו שיולדת לשיבו, כי הולכים אחר רוי ונושים. לכן זה רק זה יחל הדובו. תונו רבונון, הרי שאוי יצאו בחזקס מעוברס, ורוע סודם. ואחר כך הפיל לו רוח, או כל דובו שאינו של קיומה. זאת אומרת שלא הייתה פה לידה אמיתית. מכל מוקוים הרי בחזקוסו, ברי הסדם, ודאיו שייטל לא מתמים למפרע. ואף על פי שאין ראי לדובו, שלידה כזו יש לה שם לידה, זיכה לדובו, שנאמר כלל ישראל אומרים, אנחנו יושבים בגולס, אורינו, חלנו, כמו יולדנו רוח. שואלת הגימורה, מהי זיכה לדובו? הרי ראי גדוי לו היא. כתוב שזה נקרא לידה. ותרץ את הגימור ככסיב, היקרו בזכורים כסיב. זה רק לא שמליצה, לא שמושל על זכורים. אבל לא רואים פה מפורש שזה נחשב ללידה. שואל את הגימור ורומיני, איך אתה אומר שזה נחשב ללידה? למדנו, קושטו שתיים ולשלישי הפילו רוח או קולדובו שאינו של קיומה. הרי זו יוילדס בזויב. כפי שהזכרנו בדף זיין, הדין הוא שב-11 ימי זיווה שיכולה, עלולה להיות זיווה, אם היא ראתה 3 ימים מתוך קוישי לידה, ולא הייתה הפסקה של מסלס, אלא מיד אחרי זה ילדה, היא לא זובו. כי אומרים שכל אדם היה אדם לידה ולא אדם זיווה. האדם קוישי. למדנו כאן בברייסה שכל זה דווקא אם אחרי 3 הימים היא ילדה דבר של קיומה. אבל אם היא ילדה רוח או כל דבר שני של קיומה, זה לא נחשב ללידה וממילא יתמי או זיווה. והיא אמרס, לידה מעל יסי אפילו שהיא יולדת רוח, קוישי סמוך ללידה, רחמון נתיארה שאין לדין של זובו. מתרץ את הגימור אמר אף פופה, אנח מאס לאס דרבונון. באמת זה לא נחשב ללידה, זה שיולדת רוח. לכן, כשיש שאלה של דוי רייסה, שהיא מזובו או לא, אומרים שזה לא לידה והיא זובו. מה שאינקה, מה שהקלנו פה, זה רק בתומס מאס לאס, שכל התום היא רק מדרבונון, לעניין זה מקילים שזה נחשב ללידה, ממילא עם מסולק אסדומים, שנקראת מעוברת, ולא מתמים מאס לאס. רב פופו אומר תרוץ אחר. באמת היא לא נחשבת למעוברת, לעין קול דובו, לעין זיווק, זה לא נחשב ללידה. אבל מי דעותי מלמה מעוברת מסולק אסדומים? לא משום דרוי שוקו ודלו, וברו כבדים אלו, לכן היא מסולק אסדומים. או חנה מזאת שמעוברת מרוח או כל דבר שנשק היומה, רוי שוו וברו כבדים אלו, ממילא היא מסולק אסדומים, אפילו שזה לא נחשב לאיבור, לא נחשב ללידה. בואי מיני רביר מיהם רב זהירה. רוע סו, לפני שהוא קרו בורו, היא ראתה דם. ואחר כך, קצת אחרי זה, הוא קרו בורו. מהו? כיוון דבידנה דחזוי לא יהיו קרו בורו מטעמיה. יש לדין שכל הנושים שמטעם מאס לאס למפריע. או יודעים מכיוון דסומוך לא חזוי, הרי היא ראתה תריה סומוך לעקור הסבלד, לא היא מטעמיה. אז הראשון הם מסבירים שהשאלה הייתה אם אז כבר רוי שוב עברו הכבדים כזה סמוך לעקור הסבור או לא. או מלאי, מי דעותי מלמה מעוברת נחשבת המסולק הסדומים? לא משום דרוי שוקו ודלו, ועברו כבדים עליו. האישה הזו, בעידנה דחזוי,
הרי היה קודם מקור הסאובר. אין רוי שוקובד אלאו, ואין עברו כבדים אלאו, לכן יש לדין שכל אנושים שמתאמו מסלס למפריע. בואי מיני יאוסה במרב יויכנון. הגיע אייס וסטו בימי איבורו ולא איבוטקו. מהו? אישה שיש לה וסס קבוע. למשל, כל 30 יום היא רואה דם. שמגיע יום השלוש עם הראי הקודמת, היא חייבת לעשות בדיק, לברר אם הגיע הווסס או לא. מה הדין אם הגיע הווסס בימי בורו, כבר רוקו רובורו, שלמדנו שמסולי כסדומים, היא לא עשתה בדיקה. מהו? אז הוא מוסיף קומי בוילי, עלי בדמנדומה ווסטו איזדוי רייסי. מהי? אז רשי מביא, שמדפתי זין נראה זה איבויה, זה נשאר שם שזה מחלייקס, האם ווסטס דוי רייסו דרבונו? זאת אומרת, חיוב הבדיקה, ביום הווסס ומדוי רייסה, הלוך למוישה מסיני, או שהוא רק מדרבונו, ונפקה מיני. אם הוא מדוי רייסה, אם היא בדקה ביום הווסס ומצאת עצמה תאורה, אז היא תאורה, הווסס לא הגיע. אבל אם היא לא בדקה את עצמה, ועבר יום הווסס, אז היא תמאה. כאן אנחנו אומרים שחזוקי אוירר בזמנו בו, ואדם נאבד, באמת אדם יצא. אם ווסס רק מדרבונו, אז לא מתמים בדיעבד אם היא לא עשתה בדיקה. שאלה היא, למען דומה וסטס דוי רייסה, זאת אומרת שאם היא לא בדקה בימי הווסס, אז היא תמאה, מהי? מה ההלכה באישה זו מעוברת שהיא לא עשתה בדיקה בימי הווסס? מהו? כי אם דה וסטס דוי רייסה בואי בדיקה, כאפילו שאנחנו אומרים אצלנו במשנה שמעוברס מסולי כסדומים ולא מתמים את הראייה שלה מאס לאס, זה רק ליאן דה רבונון אולי. מאס לאס, שזה רק תומד רבונון, סומכים שמעוברס מסולי כסדומים. אבל כשאנחנו מדברים על שאלה של דוי רייסה, שם לא מקילים, אומרים אולי, כן צריכה לבדוק בימי הווסס, ואם לא תבדוק, היא תמאה. אוי דיל מקים דה דומר מסולוקין, לא יבוא בדיקה. גם לי אין דוי רייסה אומרים שמסולי כסדומי ולא צריכה לעשות בדיקה. או מלא, אז הוא ענה לא תניסו. למדנו רבי מאיר רוימו. אם מויסו במרבה. אישה שהייתה במרבה התחבא משוידדים, מליסטים, ממלחומה. והגיע שעז וסטו בשעה שמתחבט. ולא יבוטקו. תהוירו שחרודו מסלקס אסדומי. טיימה, אנחנו רואים שרב מאיר מנמק את הטעם שלו, דהי כחרודו. עולה כחרודו והגיע וסטו ולבוטקו, תמאו. אלמה רואים מכאן, שאיך סובר רב מאיר, וסטס דוי רייסה. ואף על פי כן, וקים דהי כחרודו, דומה מסולוקין, ולא יבואי בדיקה. או חנמה במעוברס, דומה מסולוקין, ולא יבואי בדיקה, אפילו למנדו אומר, וסטויס דוי רייסה. למדנו במשנה מניקת שתיגמול וכולו, והמשנה הביאה מחלייקס, הגימור הכתבי כאן, ברייסה שמפרשת יותר את המחלייקס. תונו רבונו, מניקו שמס בנו בתוך 24 חוידש מהלידה. הרי ככל הנושים, ואם יורא אדם ומתאמו מס לאס מפקידו לפקידו, הזמן הקצר מביניהם, כמו שיטה סחחומים במשנה הראשונה של המסכס. למה? כי הסיבה שמניקו מסולי כסדומים היא בגלל שהיא מניקה בפועל. ופה כשהיא לא מניקה בפועל, אז היא ככל אנושים. לפי חוך, יוצא מזה גם כולה. אם מויסו מניקו סבוי לכס, ארבע יחום משונים, די הושע איתו, כי מניקו. דברי רבי מאיר. רבי יהודה ורבי יויסי ורב שימן, זה החכום של המשנה שלנו, הם אומרים, דיון שייתום כל 24 חוידש, אפילו שהיא לא מניקה בפועל. כי 24 חוידש היא נקרס מניקו שבסולי כסדומים. לפי כך יוצא גם חומרה. אם מויסה מניקוסו 4 וחומש שונים, מתאמו מאס לאס, מפקידו לפקידו. זאת אומרת, יש לנו כמה חלייקס, מה הסיבה שמניקו אם הוא עובר עם מסולי כסדומים. והגימורה מסבירה, כשתמצא לו אמר, אם תאיים בדברים, לדבר רמי הסיבה שמניקו מסולי כסדומים היא, דם, הדם של הווסט, נעקר ונעשה חולוב. זה החלב שהיא מניקה. ממילא, צריכים להסתכל אם מניקה בפועל או לא, ה-24 חודשים לא ימה הלב אליהם הוריד. אם מניקה בפועל, אז גם 4-5 שנים מסולי כסדומים. אם היא לא מניקה בפועל, אז גם כמה ימים אחרי הלידה כבר לא מסולי כסדומים. לדברי רבי יוסי ורבי יהודה ורב שימן, הסיבה שהם מניקו עם מסולי כסדומים לא קשור בכלל להנקת החלב, אלא אבוירו מספורקין בשעת הלידה, ואי נפשו, נפשו זה אדם, אי נפשו חויזרס עד 24 חודש. ממילא מה שקובע זה 24 חודש, או לא, לא משנה אם היא כן מניקה או לא. שואלת הגימורה, כל תנא ותנא רב מאיר והתנאים אחרים, סיימו לפי חוך, אם הוא יסמל לקוס ולכס 4 וחומש שונים, תלוי כל אחד לפי שיטוסי. לפי חוך דה רב מאיר לא מולי, זה הרי פשוט. אם רב מאיר אומר, שאם הוולד מת בתוך 24 חודש,
היא כבר לא נקרס מניקו. זאת אומרת שהסיבה שמניקו נקראת מניקה היא בגלל שהיא מניקה בפועל. אז פשוט שגם אם מניקה אחרי 24 חודש היא מסולק אסדומים. למה רמי עד צריך להגיד לפי חוך אם מויסו מניקוסה ולחס ארבע יחום אשון אם דיו שייטו? מתרצת הגימורה, משום לפי חוך דרביוסי ושאר התנועים שהם אמרו להפך, הם היו צריכים להגיד לפי חוך שאם היא עשה מניקה אחרי 24 חודש היא לא מסולק אסדומים. שואלת הגימורה, לפי חוך דרביוסי לא מולי? אני גם יכול להבין את זה מעצמי. אומרת הגימורה, אם לא היה מסיים לפי חוך, הייתי טועה. מה עוד את אימר רביוסי תרטייס לי? זאת אומרת ככה, רביוסי אומר, מה אתה אומר רב מאיר? שאם הוולד מת בתוך 24 חודש, והיא רואה אדם, היא מטמאה למפרע כי היא כבר לא מסולק אסדומים. לא. כל 24 חודשים היא נקראת מניקו והיא מסולק אסדומים. היה אפשר לחשוב אבל שרביוסי סובר שיש שתי סיבות לכך שמניקו מסולק אסדומים. ואחת מסיבות מספיקה. יש סיבה ש-24 חודש עבירו מספורקין ואין אף שחוזרס, ולכן בין אם מניקה בתוך 24 חודש, בין אם לא מניקה, היא מסולק אסדומים. יש עוד סיבה שרמייר אומר שדם נקר ונעשה חולוב, ולכן אם מניקה בפועל, אז גם 4-5 שנים מסולק אסדומים. ככה אכלתי לטעות. קומה שמלון, לכן רבי יוסי ושאר התנאים היו צריכים לסיים לפי חוך, להגיד לא. אני סובר רק את הטעם של עבירו המספורקים, ולכן 24 חודש היא מסולקס, ואחרי זה היא לא מסולקס, לא משנה אם היא מניקו או לא מניקו. ולכן היה צריך רב מאיר גם להגיד לפי כוח, אותו רב יויסי, אז רב מאיר גם אמר לפי כוח, אפילו ששם זה מיותר, ורב יויסי זה לא מיותר, קומש מלון שלא ניתה ככה ברב יויסי. ברב מאיר רש"י מסביר, אני לא יכול לטעות שמספיק אחד מהשתיים, כי הרב מאיר אומר שתוך 24 חודש אם מת הוולד היא לא מניקה, אז היא לא מסולקס. זאת אומרת שוודאי שעיקר הקובע זה אם היא מניקה או לא. אבל בשאר התנועים החלתי לטעות שאחת מהסיבות מספיקה. תעניינה מאוחה. דם נקר ונעשה חולו ולכן היא מסולקס דומים. דיבר רב מאיר. רבי יוסי אומר עברו מספרקין ואינפשו חויזר אוסלאו עד 24 חודש. אומר רבי לוי, מיתי מדר רב מאיר, מה המקור של רב מאיר? שדם נקר ונעשה חולוב, דכסיב, כתוב בפוסק באיוב. מי היתן טוהר מתומה, לא יחוד. הקדוש ברוך הוא יכול להוציא מדבר תמה דבר טהור. מה הכוונה? שהדם של הווסס הוא נפח, שהוא תמה, הוא נפח לחלב שהוא טהור. ורבונו שחולקים הרב מאיר, איך הם מפרשים את הפוסק? מביאה הגמרא שתי פירושים. הפירוש הראשון אמר רבי יוחנן זו שכבה זרע, שהוא תומה. שכבה זרע זה אב התומה. ועוד אמר לא יצא ממנו טוהר. פירוש שני ורב לזור אומר אלו מי הנידו. זה מי חטוס שמורב בהם איפה פור אדומו שמזים את זה על תום אמס. שהמזה ואומזין אולוב, שתי אנשים, זה שמזה וזה שמזים עליו טויר, הם תאורים. ונוגע תומה, מי שנוגע במי חטוס שלא יהיה לצורך הזו, כמו שטייסס מסבירים, הוא נהיה תומה. זה הדבר המעניין שיש באיפה פור אדומו, זה מי היתן טויר מתומה. שואלת הגימורי, ומה זה טויר? ואוקסיבו, מה זה מי הנידו יחבס בגודוב? הוא ובגדם נהיים תמיים? אומרת הגימורי, מה זה נויגיה? שואלת הגימורי, ואוקסיב, מה זה ואוקסיב נויגיה? כתוב בפוסק את שתיהם, כתוב, ומה זה מי הנידו יחבס בגודוב? והנויגיה ומי הנידו יתמד עורב. ואויד, לא רק שזה כפול בפוסק, אלא גם יש סתירה אם אתה אומר שמה זה הכוונה לנויגיה. כרי כתוב בפוסק שמה זה בוי קיבוס ובגדיו נהיים תמיים, נויגיה לא יבוא קיבוס, רק הוא עצמו נהיה תמי. אלו מי מה זה נויסה. מה שכתוב בפוסק שמה זה מהנידו, הוא ובגדיו נהיים תמיים, הכוונה לא לזה שמה זה, הוא באמת נשאר טהור. הכוונה למי שנושא את מי הנידו שלוי לצורך הזוה. וזה דבר ידוע שאנשים טועים בזה, שכתוב בפוסק שמה זה מהנידו תמי, הפוסק הוא לא כפשוטו, אלא כמו שחזן מפרשים אותו פה. שואלת הגימורה, למה כתוב נויסה עם הכוונה, למה כתוב מה זה עם הכוונה לנויסה? ולכתוב נויסה. קומש מלון דעדה דורה כשיעור הזוה. ומה זה מהנידו הכוונה למי שנושא שיעור הזוה? כמות המים יש בה כדי להזויס, אז הוא תמה ובגדיו. שואלת הגימורה, או ניחל מנדו אומר, הזוה צריך שיעור? זה מחלקס בגימורה זבוכים, אם צריך שיעור לזוה או שאין שיעור אפילו משהו טוב. אז למנדו מה שצריך שיעור, זה הכוונה שצריך כדי להיות תמה ובגדיו, זה דווקא אם הוא נשא שיעור הזוה. אלא למנדו מה שהזוה אין צריך שיעור מעיקה למימה.
אומרת הגימורי, אפילו למען דאמרי נוצרי חושיהו, כל המאכלי כסי רק אנמי להגבי דגברי. כמה מים צריכים להגיע על זה שמזים עליו? אם צריך חושיהו, אפילו משהו טוב. אבל במונה בכלי, שבו טובלים את הגיבוילים של העזב ומזים, בהנה שיעור לכולם מצריך להיות שיעור. כדתנן, כמו היו במים ויהיה בהם כדי הזוהה, כדי שידבויל ראש הגיבוילים ויעזה. לא מספיק שיש קצת מים בכלי שיכול לקחת את הגיבוילים ולקנח את הכלי שיהיה בו קצת מים לעזות. צריך שיש שיעור שהוא תובל אותם והם מקבלים מים, הם סופגים קצת וקצת נשאר עליהם, שכשהוא יעזה ייפול מהם מים על, על הזה שמזים עליו. ממילא לכול עלמה יש שיעור שצריך להיות בכלי, וזה השיעור שאם אדם נושא שיעור זה שלא לצורך הזוהה, הוא נהיה תומה הוא ובגודוב. והיינו דומה שלוימה, שלוימה המלך אמר, אומרתי איך כמו, חשבתי שאני ארד לסוד של פורה אדומו, וירחוי כה ממני, שהרי אני לא יכול להבין את הדבר הזה, שהמי פורה אדומו, שהם שיא התהרה, הם מתארים את זה שנטמע בשיא התומה, תומה סמס, והם עצמם, אם אדם נוגע בהם או נושא אותם, הוא נהיה תמי. למדנו במשנה איזו יזכינו שמסולק אז דומים ודאי הושע איתו. כל שעוברו לאושו לא ישעוי נויס סומוך לזקנוסו ללא ראי אדם. אומרת הגימורי איך דומה סומוך לזקנוסו. מביאה הגימורי שלוש זמנים, שלוש שיטות. השיטה הראשונה אמר רב יהודה, כל שחברו יישאו או אם רו יישא לו זקנוי. קוראים לזקנה מהגיל שקוראים לאישה זקנה, זה נקרא סומוך לזקנוסו. ורב שימן, מוסיפים פה בלוקיש, אוי מר, כל שקוירין לו אימו אימו, בזמן הגמרא קראו לסבתא אימא, ואינוי בו אישו. ובפירוש דיבר רש לוקיש מביאה הגימור שתי שיטות. רב זירה ורב שמואל ברב יצחוק, חדומה כל שאינו מקפדס שקוראים לסבתא, וחדומה כל שאינו בו אישו כשקוראים לסבתא. מהי ביניי, מה ההבדל בין שתי השיטות? איקה ביניי הוא בו אישו ואינו מקפדס. יש שלוש זמנים. יש זמן שקוראים לזקנו שלא בפניו. זה הזמן הראשון שרב יהודה אמר. ריש לוקיש אמר שקוראים לו בפניה. בזה יש גם שתי זמנים. יש זמן, יש גיל מסוים, שכשאומרים לזקנה, היא כבר לא מקפידה, היא לא צועקת, אל תקראו לזקנה. אבל למעשה היא מתביישת בזה. בליבה היא מתביישת. יש זמן עוד יותר מאוחר, שהיא כבר לא מתביישת, היא כבר מבינה באמת שהיא זקנה. זה שלושת הזמנים, שלושת השיטות, מתי היא נחשבת סומוך לזקנוסו, שאם שלוש אוינו היא לא ראה אדם, היא נהיית מסולק הסדומים. אומרת עכשיו הגימורי וכמה אוינו. אומר יש לוקיש משום רב יהודה נשיא אוינו בינוניס, שאישה רגילה רואה, זה 30 יום כל 30 יום. ממילא עברו עליה שלוש עונות, זאת אומרת, עברו 90 יום ללא ראי אדם סומוך לזקנוסו, היא נהיית מסולק הסדומים. ורוב אומר הפחיסדה 20 יום. אומרת הגימורי ולא יפליג, אין כמה חלייקס. כולם סוברים שהאוינו בינוניס, הכוונה 30 יום מהראייה עד ראייה. זה שספר 20 וספר 30, מר כוחו שב ימי תומה וימי טהרה. רב יהודה נשיא, הוא ספר את כל 30 יום מראייה לראייה. ומר רב חיסדה לא יחושב ימי תומה. הוא ספר רק את ימי הטהרה שזה 20, כי מורידים מה-37 ימי נידוס, ועוד 3 ימים של זיווה נשאר 20 ימי טהרה. ככה ראה שמפרש, וטייספס שואל, הרי זיווה זה לא דבר נורמלי שאישה רואה, בדרך כלל אישה לא רואה זיווה, אז מה פתאום יש רק 20? לכן טייספס מביא גרסה אחרת, שרב חיסדה אמר 20 וחופגים לו יום. וזה באמת השיעור של ימי הטהרה ללא ימי הטומה, כי בכל 30 יום, 7 ימים שהיא נידו, שאפילו היא רואה טיפה אחת, 7 ימים יטמאו נידו, ונשארים 23 ימי טהרה, וזה אוינו בינוניס לכולה אלמו אוינו בינוניס, זה מראייה לראייה 30 יום. תונו רבונו, זקנו שעוברו לאושו לא איש אוינויס, עברו 90 יום והיא לא ראתה, אחרי שעברו 90 יום ורואה סו. די אושה איתו, כמו שלמדנו במשנה, היא נהייתה מסולק הסדומי, ועכשיו כשהיא רואה ראייה, לא מתאמים אותה למפרע. אחרי זה ואוי דוברו לאושו לא איש אוינויס. ורואה סו, אז היא נהייתה שוב מסולק הסדומי. אם הייתה עכשיו רואה אחרי חודש, הראייה השנייה כבר כן היינו מתאמים למפרע, כי על ידי הראייה הראשונה היא כבר מבורה שהיא לא מסולק הסדומים. אבל פה שעברו שוב שלוש אוינו 90 יום בלי ראייה, אז היא נהייתה שוב מסולק הסדומים, ואחרי זה ורואה סו, די הושע איתו. ואוית פעם שלישית עוברו לו שלוש אוינו בלי ראייה ורואה סו. בראייה השלישית הרי ככל אנושים ומתמומס לאס ומפקידו לפקידו. למה?
כמבורר למפרע, שכל מה שהיא לא ראתה 90 יום אחרי זה ראתה, 90 יום ולא ראתה אחרי זה ראתה, זה לא היה בגלל שניתה מסולק הסדומים. אלא פשוט נהיה לה וסט שמקום פעם ב-30 יום, זה פעם ב-90 יום. שרי שלוש פעמים זה קרה. וממילא היא מתאמה למפרע. אז רש"י מאיר שלפי זה, הרי מבורר למפרע שכל מה שתיארנו לפני זה היה בטעות, היא אף פעם לא הייתה מסולק הסדומים. זה הכל היה קביוס וסס חדש. אז למה אנחנו מתאמים למפרע רק את הראייה העכשווית, השלישית? צריכים גם ללכת אחורה, לראייה הראשונה והראייה השנייה, אחרי 90 יום הראשונים, אחרי 90 יום השניים, ולתאמות שמה למפרע את כל התארס שנגע בהם, אם זה עדיין אקטואלי. אומר רש"י, כל החומרה של תומאס מאסלסי דרבונון לא רצו להחמיר עד כדי כך על הראייס הקודמות. ממשיכה ברייסה, ולא שכיוונו, לאו דווקא שכיוונו, זאת אומרת, 90 יום וראתה, 90 יום וראתה, 90 יום וראתה, בדיוק באותם הבדלי יומים, אלא אפילו פיחסו. זאת אומרת, 90 יום, עברו 90 יום בלי ראייה, ואחרי זה, ביום 93 היא ראתה. אחרי זה שוב עברו 90 יום, ב-92 היא ראתה. אחרי זה 91 היא ראתה. אובו איסירו, להפך. היא ראתה אחרי 93, אחרי זה אחרי 92, אחרי זה אחרי 91. גם כן, אותו דין, שאחרי שזה קרה שלוש פעמים, אומרים שיש לה קביוס חדשה למרחקים של בערך 90, והיא כן, בתאמו למפרע ככל הנושים, היא כבר לא מסולק הסדומים. שואלת הגימורה, אפילו פיחסו ולא אם היא בו יקיבנו? זאת אומרת שפשוט יותר, שאם כיוונה 90, 90, 90, אז פשוט שזה קביוס וסס, וממילא לא די או שייטו? עד הרבי, כי כיוונו קובו לו ויסטו. יש לו וסס קבוע, 90, ודי או שייטו, כמו שלמדנו במשנה הראשונה, מסכת נידו, אישה שיש לו וסס, די או שייטו, כי לא תולים שזה יצא אדם לפני זה, אומרים, הווסס בא בזמנו. וכי תימה, רבונו נדפליגה לידי רבדויסו. למדנו בדבוב, שרבדויסו הוא הסובר שאישה שיש לו וסס די או שייטו. חכומים חולקים, דאמרי, אישה שיש לו וסס מתאו מס לאס. אם ככה, הברייסה הזו כמו חכומים, איפכה מבו אליי. היה צריך להיות כתוב בברייסה בדיוק להפך, ולימה, ולא שפיחסו ואיסירו, לא רק שפיחסו ואיסירו, זאת אומרת 91, 92, 93, שאז אין לי שום סיבה להגיד שדאי או שייטו, וסט קבוע, אין לה. וסט קבוע שרבדויסו מקל, אין לה. סילוק דומים, גם אין לה. כי הרי רואים שהיא רואה שלוש פעמים היא ראתה אחרי מרחקים מסוימים שבסביבות 90 יום. אז ודאי שצריכים להחמיר בה ככל הנושים. אלא אפילו כיוונו, שאז יש לי כן סיבה להגיד שדאי אישה איתו, בגלל שיש לה וסט קבוע, לא. חכמים סוברים שווסט קבוע לא משנה את ההלוכה ולא דאי אישה איתו. אבל לא להגיד להפך, הרי החידוש הוא להפך, שאפילו כיוונו. מתרצת הגימורא אינו כן אמת, צריכים לתקן את נוסח הברייסי. תני להפך, לא איש שפיחסו ואיסירו, שאז אין לי שום סיבה להגיד שדאי אישה איתו, וסט קבוע אין לו. אין לה. ומסולק הסדום מלו, אלא אפילו כיוונו, שיש לי כן סיבה להגיד שדאי אישה איתו כי יש לו וסט קבוע, לא. זה הולך כמו חכומים שווסט קבוע גם אישה שיש לו וסס לא ידע אישה איתו. ואי בו יסיים צריכים לתקן אחרת, אוכל קרובה. ולא אישה כיוונו, לא מדובר בכיוונו 90-90-90, אלא שפיחסו איסירו בסביבות 90. אבל כיוונו, קובו לו וסס ודאי שייטו בגלל סיבה אחרת דאי שייטו, לא בגלל מסולק הסדומי כי כבר לא מסולק הסדומים, אבל דאי שייטו בגלל שקובו לו וסס ומאנה והברייסר רבדויסוי שיש לו וסט קבוע דאי שייטו. למדנו במשנה רבלי זורים הקולישו שעוברו לו שולו ישוינס אפילו אישה צעירה אם עברו 90 יום בלי ראייה היא נהיית מסולק הסדומים שאם עכשיו היא רואה אדם דאי שייטו. תניה אומר להם רבלי זו לחכומים. מייסה בריבו אחס, אישה צעירה, באיסלו, מקום של עירו, שהפסיקו שולו שוינוס, ואחרי זה היא ראתה, הוא בו מייסה לפני חכומי, ואומרו דאי או שייטו, אז איך אתם חולקים עליי? אומרו לוי, שם זה הסיפור מיוחד, אין שס הדחק ראי, בשס הדחק באמת מקילים באישה כזו, באישה, במצב שלא שס הדחק, באישה צעירה לא מקילים, גם אם לא ראתה 90 יום. מה אישה סדחק שהיה שמה? איקדם רשני בצויר הסבו, לא מספיק אוכל, לא יכלו לתמות את כל התארס שנגע בתוך המסלס לפני הראי. איקדם רס טהרויס אפיש להבידה. בתוך המסלס לפני הראי, האישה הזו ששלוש עונות לא ראתה ואחרי זה ראתה, במסלס לפני הראי התעסקה עם הרבה טהרות וחושו רבונו להפסד את הארס. תונו רבונו, מייסה ואוסו רבי כרבלזו, למדנו את הברייסה הזאת כבר בדעבוב, רבי פסק כמו רבלזר באישה ששלוש עונות לא ראתה אדם, אחרי זה היא ראתה, הוא אמר פסק שדאי או שייטו.
לאחר שנזכר שהוא לא פסק נכון, אומר כדאי הוא רב לזר ליס מחולו וישה סתחק. מברר את הגימורה מהי לאחר שנזכר. אילי מלאחר שנזכר דאין הלוך כרב לזר אלו כרבונון וישה סתחק אי חובת כבוסי, איך הוא יכול לסמוך עליו? אלו דלוית מעין חסל לא יקמר ולא יקמר. אין הלכה פסוקה במחלוית כזאת. ומהי לאחר שנזכר? לאחר שנזכר אין נכונם, אין לנו פה הכרעה אם הלוך כמו רב לזר כמו חכומים, אבל הוא נזכר דלאו יוחד פוליגלי, אלו רבים פליגלי. חכומים חולקים הרב לזר, זאת אומרת רבים, והכלל הוא יוחד ורבים, הלוך כרבים. אומר, כדאי הוא רב לזר לסמכו לבישה סתחק. אין נכונם, יוחד ורבים, הלוך כרבים, ואם יבוא עוד פעם מייסל לפוני, אני אפסוק כמו חכומים. אבל בשעה סתחק אפשר לסמוך על רב לזר בגלל שאין לנו פסק מפורש הלוך כחכומים. זה רק הכלל, הכללי שיוחד ורבים הלוך כרבים, בשעה סתחק אפשר לסמוך על היוחד. מה היה שם שעה סתחק בסיפור של רבי? אז רשי בדבוב, שם עובד כבר רב רייס, מפרש, שהאישה שם שנז בצוירס. ולכן לא יאכלו לתמות הרס למפריע. טיסטה שם בדבוב שואל, הרי כמה גימור למדנו לפני כמה שורות, שבשעה סתחק ששנס בצוירס, גם חכומים מודים, לא רק רב לזר מודה, חכומים מודים לרב לזר, הם אמרו לו הסיפור שם היה בשנס בצוירס. אז איך אפשר להגיד שרבי שעה סתחק היה שנס בצוירס? בשעה סתחק הזו לא צריכים לסמוך על רב לזר, גם חכומים מודים. ככה טייספס שואל, ואחרינים מיישבים את רשי. טייספס אומר שתי פירושים אחרים, שם היה שעה סתחק יותר קטן מהשעה סתחק ששנס בצוירס, ולכן חכומים שם לא מתארים רק רב לזר, אבל בשעה סתחק שמח רב על רב לזר. התירוץ השני של הטייספס הוא שמדובר שאדם בא לשאול שאלה את רבי. האישה, שלוש אונס לא ראתה, אישה צעירה, אחרי זה היא ראתה, והיא נגעה בתארס במאס לס לפני הראייה, ורבי פסק לו שהתארס תורים. אחרי שהוא יצא והלך, רבי תפס את עצמו, שאיך אפשר לפסוק כמו רב לזר? יוחד ורבים הלא חקר רבים. אבל היה שעה סתחק. הוא לא יכל לרדוף, היה לו מאוד קשה לרדוף אחרי הבן אדם לשנות את הפסק. זה לא שעה סתחק הזה גדול שחכוי מודים, אבל זה שעה סתחק שאפשר לסמוך על רב לזר, וזה היה הסיפור שם ברבי. עד כאן דפטס.